צוות הדדיות נעשות בדרך כלל בו זמנית בין בני זוג, כאשר כל בן זוג מוריש את זכויותיו לבן הזוג שישאר אחריו. ובהמשך יש הוראה מה קורה לרכוש המשפחתי לאחר שבן הזוג השני גם הוא הלך לעולמו. במקרה מסוים, לאחר שבת הזוג נפטרה ובן זוגה ירש אותה בהתאם לצוואות הדדיות שהם עשו, הוא התחתן פעם נוספת ורצה לשנות את צוואתו שהוא ההדדית ולהוריש לאשתו החדשה ולבן שנולד מהנישואים השניים, להוריש חלק מהרכוש. האם הוא רשאי לעשות את הדבר הזה? מצד אחד, אשתו ידעה שהוא מוריש לילדים, ועל סמך זה נתנה הוראה כל הרכוש שלה לטובתו. ולכן, המחוקק התערב בשנת 2005, ואמר שאם אדם רוצה לשנות את צוואתו ההדדית כשבן הזוג חי, הוא צריך להודיע על כך בכתב, כדי שגם השני יוכל לתקן. אם בן הזוג כבר נפטר, צריך בן הזוג הנשאר שרוצה לשנות, להחזיר את מה שהוא קיבל על סמך הצוואה של בת זוגו שהלכה לעולמה לפניו.